פסגת היוקרה, פסגת הטכנולוגיה, מקפיא ויטרינה תעשייתי צר מבית פיינמלי, פתרון תצוגה אידיאלי לעסקים המבקשים לשלב נראות מוצרים עם חיסכון משמעותי בשטח הרצפה. דלת זכוכית שקופה ותאורה פנימית להצגה מפוארת של המוצרים. שימו לב לתאורה הפנימית כאן, הצגה מפוארת של המוצרים, ואפשר לראות כאן את מדפי הרשת שיש במקפיא המדהים הזה. נפח אחסון של כ-300 ליטרים והקפאה עמוקה של עד מינוס 20 מעלות. בקרת טמפרטורה עם תצוגה דיגיטלית. עיצוב צר וקומפקטי המתאים להצבה בכל פינה בעסק שלכם. נעילה באמצעות מפתח. מתאים לקיוסקים, לפיצוציות, לחנויות נוחות, לבתי קפה, לקונדיטוריות, למיני מרקטים, לחנויות טבע, פיינמלי. שילוב של טכנולוגיה, איכות ויוקרה המבוסס על ניסיון של למעלה מ-20 שנה. מחיר מומלץ לצרכן 3,399 שקלים כולל מע"מ, כולל הובלה. עקבו אחר המבצעים אצל המשווקים המורשים. מקפיא ויטרינה תעשייתי צר, פיינמלי, מבית היבואן רן פיינה, שנים של מוניטין. כנסו לאתר ובואו לחנות בבנימין מתודלה 30 תל אביב. אספקות לכל הארץ. פיינמלי, פסגת מוצרי החשמל לבית ולתעשייה.